עצור! יש לי רעיון חדש בשבילך. זאת משפחת ישראלי. אבא, אמא ושני ילדים. במשפחת ישראלי, אמא קמה בבוקר ומארגנת את הילדים, לוקחת לבית הספר, הולכת לעבודה, חוזרת ולוקחת את הילדים בחזרה. מקפיצה לחברים ולחוגים, מכינה ארוחות ומשכיבה לישון. ואת כל זה היא עושה בזמן שאבא ישראלי איש קבע, שומר על כולנו יום יום ולילה לילה. אז החלטנו להגיד תודה לאמא הישראלית ולעוד מאה משפחות, לשלוח להם פורים הקרוב ולשלוח מנות. יחסו כאן למטה והצטרפו אלינו. חג פורים שמח!